אהלן, שלום לכולם, אני שמח שהצטרפתם אליי, כאן אלון סלע, והיום אנחנו הולכים לדבר על התקנת פייתון אנקונדה. אוקיי, אז אני, קודם כל אני אגיד לכם שהמערכת שלי זה, אני עובד עם Windows 10, אני מניח שגם למי שיש Windows 7 או כל משהו שהוא דומה לזה, אז בסך הכל ההתקנה אמורה לעבוד כמו שצריך, זה התקנה קלה ופשוטה. אנחנו מורידים גם את פייתון וגם את אנקונדה ביחד, ויהיה לנו שם כבר סביבות עבודה, יהיה לנו את ג'ופיטר ויהיה לנו פייצ'ארם אם אני לא טועה, ויש שם ספיידר ועוד כמה דברים מעניינים, ככה שזה גם מוריד לנו כל מיני ספריות לניתוח נתונים וכדומה, ככה שבאמת ההתקנה הזאת קלה, פשוטה, נוחה ו מאוד נוח לעשות אותה. בקיצור, בואו נתחיל. אז דבר ראשון, אנחנו נרשום בגוגל Python Anaconda Download. אל תתרגשו מהמסך שלי, אצלי הכל, אצלי זה שחור, כי זה פשוט יותר נוח לי לעיניים, אצלכם זה בטח יהיה לבן. ואנחנו ניכנס לתוצאה הראשונה, www.anaconda.com. זה אמור להביא אתכם בגדול למקום הנכון, אתם אמורים לראות משהו כזה. בדרך כלל האתר גם מתעדכן אחת לכמה זמן, אז יכול להיות שזה לא יהיה בדיוק במקום הזה, אבל מה שאתם צריכים לחפש זה Python Anaconda Download. להגיע לאזור כזה, איפה שיש לכם דאונלואוד, וכמובן לבחור את מערכת ההפעלה שלכם. אצלי זה Windows 32-bit. אני בוחר את זה, זה ייתן לי את הקובץ להוריד. אני שומר אותו איפה שנוח לי במחשב כמובן. וברגע שזה יסיים, אני אפעיל את זה, אני אריץ את זה. וכמובן אנחנו נתחיל לעבוד עם זה, אז אני רגע אעצור את הסרטון וכשזה יהיה מוכן אני חוזר אליכם. אוקיי, אז ההורדה של הקובץ הסתיימה, בואו נראה לחיצה עליו, אנחנו תכף אמורים לראות את זה עובד. בואו נראה מה זה פתח לנו פה, דיאלוג, בואו נראה איזה דיאלוג זה פתח לנו. אוקיי, הנה כבר זה מתחיל לרוץ. במקרה שזה לא מתחיל לרוץ לכם וקופץ לכם run או משהו כזה, אז כמובן שתלחצו על ה-run או הרץ. אני לוחץ פה על next, מי שרוצה כמובן יכול לקרוא פה את התנאים, I agree, אני מסכים. תראו, אצלי אני המשתמש היחיד פה במחשב, כי זה מחשב אישי שלי, אז אני פשוט just me. אם יש עוד משתמשים אז all users, אבל בדרך כלל זה... אני מניח שמי שעובד עם זה, זה מחשב בדרך כלל אישי, אז אני, אז just me, אבל אם זה all users, אז תעשו all users כמובן. תנו לזה להתקין איפה שזה בוחר. ולסמן את שני הצ'קבוקס האלה ב-V. אני יודע שיש כאן את האדום הזה, אבל זה יתקין לכם כל מיני דברים שזה אמור להתקין, ויקשר כל מיני קישורים. בקיצור, למרות שיש פה את האדום הזה, ללחוץ פה על V וגם פה על V, שני V'ים ו-Install. ניתן לזה לרוץ, כמה זמן שזה ייקח, זה לא אמור לקחת יותר מדי זמן, ואני כמובן אחזור אליכם ברגע שזה מסתיים. אוקיי, אז ההתקנה הסתיימה, זה לקח בערך 7 דקות, אני חושב משהו כזה, אז לא להתרגש אם זה לוקח לכם קצת יותר או פחות, זה בטח טוב. וכמובן נלחץ על next ונלחץ שוב על next. אנקונדה אינדיבידואל, אנחנו, מי שרוצה איזשהו טוטוריאל יכול לסמן V, get started with אנקונדה. אני לא מסמן את ה-V'ים האלה פה ולוחץ על finish, כי תכף אני אראה לכם איך זה עובד. אוקיי, ובואו נראה עכשיו אם נוסף לנו פה איפשהו האנקונדה, ואתם יכולים לראות שיש לכם פתאום, אחרי שההתקנה הסתיימה, יש לכם
אנקונדה נביגייטור, וכמובן שאם לא אפשר, אם אתם לא מוצאים את זה, אז אפשר לחפש את זה בסרצ'. אנקונדה נביגייטור.